אנחנו מקווים שהיום יהיה עוד ניצחון בדרך לשלב הבא, ועכשיו ההמנון. השיר הזמר יואב יצחק. האווירה כאן, כל מה שנוגע לתקפיות, בואו נראה את ההרכבים ותחילה הרכב של הפועל פתח תקווה. הס ישחק בשער, קוזושבילי ובוארון יהיו המגינים באגפים, שלושה בלמים, מרטון, פלצ'ר ובדיר, בן חמו, אברבנל, חסן וקרישטופיק בקישור, וקקון ינסה לעשות את זה. המפתח להרכב הזה שלושה קשרים בקו אחד, זה מערך של 5-4-1, שלושה קשרים דומים, ולפניהם מוטי קקון, האיש שצריך היום להבקיע את השער שהוא חייב לנו עוד מהמשחק בדנמרק, בו תלויה היום הפועל פתח תקווה, והוא השחקן המסוכן שלה, והוא השחקן שהיום אמור לעשות את ההבדל. והרכב של דנמרק שמשחקת, של ויילה כמובן, שמשחקת במערך של 3-5-2, השמות לא יאמרו לכם בשלב הזה כלום. סגי, אתה מציע לשים לב במיוחד למספר 18, האיש שאמור למלא את החלל של אותו בלם שנמכר להמבורג. כן, הוא האיש שאמור להחליף את פרסן, בבחינת תפקיד יחליף אותו קנט שולץ ולא דווקא הדור, אבל זה המפתח, מרכז ההגנה החדש כביכול של הדנים, זה המפתח מבחינת הפועל פתח תקווה, ושם הוא תפעיל את הלחץ ומשם היא מקווה לכפות. עוד מבט אל צ'זרי, השופט מאיטליה, רק להזכיר לכם שתומאס גרבסן הוא הבלם שהיה השחקן המצטיין במשחק הראשון לפני שבועיים שהסתיים בתיקו 0-0, הוא נמכר בינתיים לקבוצת המבורג והוא לא כאן היום. האצטדיון בפתח תקווה מארח לראשונה משחק בגביע אירופה, את כל המשחקים האחרים שלה עד היום באירופה פתח תקווה קיימה או באצטדיון רמת גן או בראשון לציון. כאן בעמדת השידור של ערוץ הספורט, סגי כהן ורמי וייץ, מאחלים לכם ולהפועל פתח תקווה בהצלחה. פתח תקווה בכחול, ויילה מדנמרק ואדום לבן, ואנחנו יוצאים לדרך 0-0 במשחק הראשון. עוד שנייה מתמהמה שופט צ'זרי מאיטליה,
מקבל את האישור מהכוונים שלו ויוצאים לדרך. מספר 11 ליד הכדור הוא פיטר גרולונד. הדנים יוצאים קדימה ושוב זהו גרולונד שהולך קדימה ומנסה לקבל את הכדור שמורחק וזה יהיה חוץ לפיילר. סורנסון עם הוצאת החוץ. יציאה של השוער בויה. בדיר נוגח חורנית. רוטי קטון ונרדף אחרי הכדור הזה. ומספר 5, וייל. אין שם שריקה. הפועל פתח תקווה מנסה לצאת קדימה עם כדור ארוך של אברבנאל. מנור חסן היה האיש שניסה להגיע אליו, ומן העבר השני זהו מיקלסן, יסטר מיקלסן, מנסה לתת בין שניים וזהו נבדל ברור מאוד של גלבבסקי, מספר 9, אחד משלושה שחקנים זרים שיש לוויילה בהרכב היום, הוא בא ממקדוניה. מספר 5 הוא וליד פדיר. פלצ'ר על הקו הולך בו ארון ומחפש את הכדור והנה זה הולך אליו אבל זה רחוק מדי וזה יוצא החוצה. בשתי קבוצות בדקות הראשונות השמירה זהה. אצל הדנים לארס דור המחליף לוקח את מוטי קקון ורץ איתו לכל מקום שאליו קקון רץ. באפול פתח תקווה שני הבלמים בדיר ופלצ'ר לוקחים את שני החלוצים הדנים, את גרולונד ואת גלבבסקי, מלווים אותם לכל מקום. גבו אומר אותו לשחקן החופשי שמנקה מאחור. בויה השוער של ויילה הוא בן 33, נבחר בעונה האחרונה לשוער העונה בדנמרק. למעשה חשב כבר על פרישה, אבל נענה לבקשת המאמן וממשיך עונה נוספת. רוטושבילי עכשיו, ניסה למצוא את קקו. בויה עבירה. כדור של הפועל פתח תקווה, כוסף שבילי ממהר, קקון תופס עמדה קרוב מאוד לקו 16 המטרים, אברבנאל בא לעזור לו, אברבנאל לוקח את הכדור לפינה, ומקשיט את זה בצורה מצוינת, השוער לא יוצא, הרחקה לא טובה של מספר 4 קריסטנסן, ואורון מחזיר את הכדור לתוך הרחבה, אבל עכשיו זהו מספר 3 שמנסה להרחיק, אברבנאל מנסה להקוץ שם, אבל שולץ, השחקן הגרמני, מרחיק את הכדור החוצה. חוץ לפתח תקווה, שוב אברבנאל והכדור הזה הפעם יהיה של הדנים. אלי אברבנאל, ניר לוין חשש שאולי הוא לא יוכל להשתמש בו למשחק הזה, הוא סבל לאחרונה מפציעות, אבל אברבנאל על המגרש והוא מטריד שוב את הצד השמאלי של הגנת ויילה. ההגנה הזאת עסוקה שוב בהרחקת הכדורים. בהתקפה החדשה יתחיל בדיר. לא טוב, הכדור הולך החוצה. יספר מיקלסן, מספר 7. בדיר הולך חזק מאוד על האיש שלו. וחוזר לתפוס את מקומו בהגנה. חוץ של פיטר קריסטנסן. חוץ השבילי קדימה, קקון לא מגיע לכדור וזה יהיה של השוער בויה. קריסטנסן חוץ של הדנים. ניר לוין ואלי מחפוד על הספסל של פתח תקווה, וויילה היא זאת שמנסה ללכת קדימה, או ויילה זה שמה מדויק יותר של הקבוצה, אבל גם ההתקפה הזאת נעצרת ויש מעבירה על קוזשווילי, והנה יוצא כרטיס צהוב לעברו של גלבבסקי. ואלה גלבבסקי, אם ויילה תעלה לסיבוב הבא הוא יעדר מן המשחק הבא משום שהוא צהוב שני שלו.
הפועל פתח תקווה מאוד מתלהבת בדקות הראשונות, קקון, אברבנל וקריסטופק נשארים רחוק מאוד כדי ללחוץ על ההגנה של הדנים, שם מרחק גדול בינם לבין מרטון, ושם יכולים הדנים להרגל להם צח משחק, הם צריכים לחזור אחורה לפני שהם מתחילים ללחוץ. אני חושב לפתח תקווה, 5 דקות בדיוק, עדיין 0-0, פלצ'ר, מרטון, רשווילי רוצה את הכדור בצד ימין ומקבל, גם אברבנל רוצה וגם הוא מקבל, עכשיו רוצה ומקבל, קריסטופיק, אברבנל, התקפה שהולכת יפה מאוד, השוער יוצא ומתחרט, ולא יוצא מזה שום דבר, זה מנור חסן עם כדור לא מדויק, אבל מזווית קשה מאוד. התקפה התנהלה יפה, הכדור הזה קצת קשה, ומכניס את חסן לזווית לא נוחה, ומשם זה הולך החוצה. חסן ניסה להכניס את הכדור חזרה למרכז הרחבה, לא התלבש, וזה עדיין התרגשות של הדקות הראשונות, או אפשר לראות את השמירה הטובה של הדנים, שני השחקנים של פתח תקווה ברחבה היו מכוסים. מספר 4 הוא קריסטנסן, פין קריסטנסן, הקפטן. עכשיו הכדור אצל קריסטנסן השני, פיטר. ולדנים על הספסל יש קריסטנסן שלישי. אבל בינתיים ההתקפה הולכת מצד ימין כאשר את הכדור רוצה מאוד סורנסון, והנה הוא מקבל אותו עכשיו. יש שם חור בהגנה, סורנסון בועט וזה החוצה. מספר 3, דן סורנסון שמשחק על קו ימין. התגנב שם מאחורי המגינים של פתח תקווה וקיבל את הכדור. פעט לא מדויק. פתח תקווה עם הכדור במרכז, אבל עכשיו חוטף לה את זה ניקולאי וייל. ופיטר קריסטנסן בצד שמאל. בא כדי לקבל את הכדור בחזרה, אבל כיסוי מצוין של ווליד בדיר. עכשיו קוזושווילי יכול לצאת עם הכדור, יש לו לפני העיניים שלו רק את מוטי קקון. והנה מוטי קקון מקבל את הכדור, אין כאן נבדל, זה יכול להיות שער של קקון, וקקון במקום לבעוט ולנסה לעבור את השוער, ולפתח תקווה הלכה כאן הזדמנות פנטסטית. לבד לבד מול השוער, וקקון מחמיץ, הזדמנות יוצאת מן הכלל, הכדור עדיין של פתח תקווה. אבל עכשיו כמובן כל ההגנה של הדני מסודרת ופתח תקווה תצטרך להתחיל את הכל מחדש. חסן מקבל את הכדור בחזרה, אין לו עזרה בצד שמאל, זהו קריסטופיק ויש שם עבירה. ולכל פתח תקווה יש שני בועטים מצוינים, גבו מרטון ואבי פלצ'ר, אבל איפה הייתה הבעיטה של מוטי קקון? הנה, לא, זה הילוך חוזר לא של ההזדמנות של קקון, אלא של העבירה של, שנעשתה על קריסטופיק. קקון לא החליט אם הוא רוצה לעבור את השוער או לבעוט, ועד שהוא גמר לו להחליט, הלכה הזדמנות. מרטון ופלצ'ר, הבועטים של פתח תקווה ליד הכדור. גם זו יכולה להיות הזדמנות בפתח תקווה, כמו שאמרת, סיכי שניהם בועטים טוב. מרטון משאיר את הכדור לפלצ'ר, וזה הולך החוצה. הנה שוב הביתה, הכדור הולך רחוק מן המסגרת. בואו נראה, בואו נראה, הנה, אין נבדל, איזה הזדמנות מצוינת. הכוון סימן להמשיך, ומוטי קקון רצה להיכנס כנראה עם הכדור לתוך השער, וזו הסיבה שהתוצאה עדיין 0-0. כמה חשוב הנגיעה בכדור ראשון וכדורגל. במועד שחקני הגנה של פתח תקווה, אין שום בעיה למרטון להרחיק את הכדור הזה. אברבנל, מפנה לעצמו את הדרך. יופי של מהלך של אלי אברבנל. והשופט שורק. שרק קצת באיחור, הוא נתן את היתרון, וברגע שהתברר שאין יתרון לפתח תקווה, נתן את הפאול. ואיזה פאול? ברון. חסן. קריסטופיק מנסה להכניס בין שניים. פעם אין שריקה, והדנים יוצאים. יוצאים קצת מסורבל.
מניחים לשחקני הגנה של הפועל פתח תקווה לחזור בזמן, יש להם זמן בהתקפה הזאת לדנים, הם הולכים מסודר. מספר 5 ניקולאי ויל, קריסטינסן על הקו לידו, מקבל עכשיו את הכדור, קוזושווילי הוא זה שצריך לחסות אותו, אבל קריסטינסן מוותר במרדף אחרי הכדור הזה, חיסת את המאמן שלו ולפריצן. מה שראינו עכשיו מפול פתח תקווה רמי מעורר אופטימיות, השחקנים שלה לחצו בנקודה שבה הם איבדו את הכדור ומנעו מהדנים לצאת מהר קדימה, זה מבטיח לעצירת התקפות מתפרצות, הם יהיו מסוגלים לעשות את זה לאורך כל המשחק, לדנים יהיה קשה לצאת מהר קדימה כמו שאמרת, ואז יהיה להם קשה להפתיע. חוץ לפתח תקווה, בתום המשחק הזה השידור הישיר של ערוץ הספורט עובר ליד אליהו לטורניר תל אביב, למשחק בין פארק סלוניקי למכבי תל אביב, גם כן כמובן את השידור ישיר. ביילה מנסה לחלץ את הכדור, זה יהיה חוץ לזכותה. הנה אוהדים לא מעטים יש לה לביילה כאן. בא לקבל את הכדור וייל, צד שמאל פנוי לגמרי, אבל הם עדיין מתעקשים ללכת שם בצד ימין ומאבדים את הכדור. בוארון מנסה לקחת אותו ולא מצליח, זה יהיה של מרטון. הנה הניסיון עכשיו של מיקלסן, סון שתומך לו בצד ימין, קוזושווילי יכול לחלץ, וזוהי עבירה של וייל. קוזושווילי קקון, טוב מאוד לקרישטופיק, הולך על הקו קרישטופיק כאשר המגן שלו קריסטינסן קצת מאחוריו, עכשיו הוא מדביק אותו, קרישטופיק מנסה לעבור אותו, עכשיו הוא מתפנה ממנו אבל מתמהמה, קוזושווילי הוא זה שיקח את הרמה לתוך הרחבה, וניסיון הנגיחה הראשונה היה של קקון, השוער יוצא ולוקח את הכדור. קצת גבוה עליו בכמה מספרים השוער על קקון, זה נדל, ככה מסמן הכוון, אני לא בטוח שהכדור לא בא מנגיעה של מגן דני. הכוון צודק, הרגע הקריטי הוא הרגע שבו הכדור משוחק קדימה, לא הרגע שבו הוא נוגע או לא נוגע במגן הדני, ומשוחק קדימה על ידי שחקן של הפועל פתח תקווה. זה כוון צודק, ממש כפי שהוא צדק במהלך הקודם, שהשאיר את קקון לבד מול השוער, ולא יצא מזה שום דבר. אברבנאל, עושה ללכת בשניים, מקבל את השריקה. מקבל את השריקה, ולדעתי בפאול הבא או בזה שחרב יהיה צהוב בצד הזה הקרוב אלינו, או של הקשר השמאלי או של המגן השמאלי, הם עושים יותר מדי פאולים גם על אברבנאל וגם על קריסטופי. קוזושווילי, אברבנאל, הרחקה של מיקלסן. שוב אברבנאל, לא מצליח לעבור את דר, לארס דר, פתח תקווה מקבלת את הכדור שוב, קריסטופיק לא מגיע לאברבנאל. מספר 5 הוא וייל, ניסה לשלוח כדור ארוך, זה מגיע ישר להס. וארון, חסן רוצה את הכדור אבל זה מגיע לבן חמו. באירופה יש מושג רמי שנקרא לשחק לפי השופט, בפועל פתח תקווה עוד לא קראו את השופט הזה, הם צריכים לתת את הכדור לשחקנים עם הגב אל השער ושכל נגיעה הוא ישרוק. הנה דוגמה, גב אל השער, נגיעה ושרק. השופט הזה שאל אותנו לפני המשחק כמה מצלמות יש כאן, אמרנו לו 9 מצלמות והוא פשוט נבהל. רואים כל מהלך שלי באירופה, הוא אמר, לפני שהמצלמות יראו יותר. בואו נראה מה תעשה הפועל פתח תקווה, מקבלת עוד שריקה. עכשיו זה כבר הרבה יותר קרוב אל השער.
לא שריקה נכונה, עבירה על בוארון. גבור מרטור מכין שם את הכדור. מרטור מסמן משהו לשחקנים של פתח תיקה בתוך הרחבה, והכדור שלו הולך החוצה. חזק מדי, גבוה מדי, מיותר לבדי. זה גם בדיוק מה שאמרה הבעת הפנים של מרטור. שרון אומר, רבע שעה של משחק. עדיין אין שערים במשחק הזה, כמו גם במשחק הראשון. וויילה. דניאל נותן קטנה לכיוונו של קקון. קקון צריך עזרה ולא מקבל אותה. שולץ, זהו לארס דר. קריסטינסן, שוב שולץ, כאן שבא מגרמניה. טורנסון, דר, בוא נראה לאן ילך הכדור עכשיו, אחרי שהם כמעט ניסו להרדים אותנו עם המסירות הקצרות האלה. וזה מה שקורה, הכדור בחוץ. בזמן המסירות הקצרות האלה כמעט ולא הייתה תנועה בחלק הקדמי של הדנים, עם סך כל שני שחקנים שם רצו, ולכן לא, באמת לא היה לאן למסור את השום ברירה אלה לנסות לטשטש את כולם. אדיר בוארון, קצת לחץ על בוארון וגם על אברבנאל, והנה באה השריקה. כדור לא טוב, וחבל. סתם כדור שהולך לאיבוד. בוא נראה אם הדנים יכולים לנצל את זה. פין קריסטנסן. כיסוי טוב של בדיר, קוזשווילי עוזר לו. עכשיו הכדור אצל קקום. שומר עליו. דר. הכדור עכשיו אצל קריסטופי. לא חזק מספיק. הכוונה הייתה טובה, קקון היה שם במקום, אבל זה לא הגיע אליו. שולץ עם הכדור, וויילה. שוב שולץ, ושוב נראה כאן את המסירות הקצרות במחצית המגרש שלהם. מימין לשמאל, משמאל לימין. אולי עכשיו תבוא איזושהי מסירה. שבילי קרא אותה, אבל הוא מוריד את הכדור ישר אל גרולונד, וגרולונד מנסה להעביר את זה לצד השני, שם נמצא בוארון. אין לחץ עליו, חוץ מגלבבסקי שרודף אחריו, ובוארון נותן לכדור לצאת החוצה. הנה הגנה של הפועל פתח תקווה מאבדת כדור שטותי, וזאת יכולה להיות הזדמנות. והבעיטה ישר לידיים של הס, בעיטה של נורלונד, מספר 8. אבל טעות כזאת אסור לעשות כאשר הכדור שלך. מה שהדנים עשו פה, הם נשארו כולם למעלה והפעילו לחץ מיד במקום שבו הם יבלו את הכדור, זכו בכדור, ולכן היה להם הרבה שחקנים קדימה, יכלו לעשות התקפה. אם הם יעשו את זה, לעתים קרובות הם יתפסו את הפועל פתח תקווה לא מוכנה. מה שפתח תקווה עושה עד עכשיו יפה מאוד מבחינה הגנתית, זה שומרת את שני הקשרים האחוריים של הדנים, גם את ואל וגם את קריסטנסן, ומונח מהם לבוא לקבל כדור מהגנה, לכן נראה כאילו בעצם הדנים משחקים בלי קישור. אדיר בא לקבל את הכדור, עדיין לא הולך אל האגפים, שם בוארון וקוזשווילי מחכים. עכשיו נראה את מרטון מכניס את הכדור מצוין, נגיחה לעבר השער, נגיחה של מנור חסן אחרי מסירה מצוינת, אבל הכדור בידיים של בויה, אריק בויה השוער. עוד הזדמנות טובה של פתח תקווה, וקריסטינסן יכול לחלץ את הדנים, אבל הכדור מגיע רק אל בדיר, ומי בדיר? זה מגיע בסופו של דבר למרטון, שיעשה קצת סדר באגף האחורי של הפועל פתח תקווה,
הנה עוד מסירה טובה, והפעם זה מגיע לבוארון, אבל נבלם לחוץ. גם ההזדמנות הזו של פתח תקווה, כמו ההזדמנות הקודמת, אבל כדור מסוגב מעבר להגנה, זה מנצל את חוסר הביטחון שיש במרכז ההגנה הדנית, השחקנים שלו לא לגמרי בטוחים, מי שומר, מי מחפה, פעם שנייה שהכדור הולך למרכז הרחבה מהאגף הימני בכדור מסובב, ונותן יתרון לפתח תקווה, ופעם הראשונה זה המצב הרבה הרבה יותר טוב. שוב פתח תקווה מנסה ללכת לאגף שמאל, ושוב יש שם שריקה, ועד שתתבצע בעיטה אנחנו רוצים לשמוע את מירי נבו. ערב טוב מירי. ערב טוב לשניכם. ניר לוין רוצה את התקפות שלו מהאגף היווני, הוא רוצה שהכדור יגיע לקוזשווילי, שיכניס כדור לקשטופיק, ומשם הוא מאמין יבוא השער. אבל בינתיים הבעיטה החופשית היא מצד שמאל, והכדור הולך לתוך הרחבה, יש שם דחיפה, לא, יש שם סימון ל... האם בעיטה חוזרת? כן, זה מה שרוצה השופט. ואכן הפועל פתח תקווה תבצע את הבעיטה הזאת שוב. הוא מסמן לשחקנים המשרוקית, מזו שקובעת כאן. עכשיו נראה אולי הבעיטה הזאת תביא למשהו. ברבנל מנסה לחדור לתוך הרחבה, בכוח הוא מפעיל בפריצה הזאת שלו, והוא סוחט קרן. בכלל טוב מאוד ברבנל בחלק הזה של המשחק, עד עכשיו הוא משחק כשחקן החופשי מאחורי קקון, הוא הקשר המרכזי, הוא תומך מאוד מאוד בתבונה, גם בצד ימין, גם בצד שמאל, וגם משתתף בסגירה של ההגנה הדנית כדי למנוע ממנה לצאת מהיר קדימה. ברבנל עם הקרן. הוא הולך נמוך מדי ויגיע שוב לברבנל. הולך אל קשטופיק, קשטופיק לוקח את הכדור, יכול לקבל סיוע שם מבוארון שנמצא לידו. אברבנל הוא בעל הבית של פתח תקווה, אבל הכדור בורח לו החוצה, הוא יהיה של הדנים. אסור לאברבנל לעשות שטויות כאלה, כל פתח תקווה תלויה בו מדי היום, הוא לא יכול לתת את הפרמנט להשתלט עליו. עכשיו הכדור חוזר לפתח תקווה, אברבנל עם הרבה מאוד אנרגיה במשחק הזה, נותן את הכדור לקשטופיק ורץ לקבל אותו בחזרה, ברבנל הולך מצד שמאל, צריך עכשיו לבעוט, והוא עושה את זה, אבל... כן, הכוון סימן שזה מאוחר. מנור חסן, מארבעה ימים מלאו לו 21 שנים, אחת התקוות הגדולות של הפועל פתח תקווה. אנחנו כאן באצטדיון הזה, 22 דקות וחצי של משחק. 0-0, שתי הזדמנויות נפלאות של הפועל פתח תקווה. אבל עכשיו זוהי ויילה, מספר 9 גלבבסקי, המקדוני שלה, והוא פיטר קריסטנסן, מנסה למצוא את השחקן הפנוי בתוך הרחבה, ומוצא שם חמישה שחקני הגנה של פתח תקווה שמרחיקים את הכדור. הדנים מחפשים כל הזמן את הרמות למרכז הרחבה, ראינו אותם כשהם ירדו להתחמם, הדנים מאוד מאוד חזקים, מאוד גבוהים, קצת פחות טכניים מהשחקנים של פתח תקווה, והם ינסו לנצל את היתרון הזה. בא לקבל את הכדור קריסטנסן, אבל מיד מפסיד אותו. בוארון מרחיק את הכדור קדימה, אבל הלחץ עכשיו הוא של הדנים, שמעלים יותר שחקנים לכיוון רחבת ה-16 של פתח תקווה. דר שולץ, עכשיו סורנסון, אחד לא בא אל סורנסון, עכשיו הברבנל שם רגל והכדור שלו. וייל, זה צריך להיות של בוארון, והנה שריקה. המאמן אמר מצד ימין, אז הם הולכים על קוזשווילי. קוזשווילי מאבד את הכדור. הכוון אמר חוץ לפתח תקווה, השופט נותן את זה לדנים. קריסטנסן, חזיר לקריסטנסן השני. דר, קוזשווילי מנסה ללחוץ ולהוציא את הכדור. מיקלסן,
מצליח להשתלט על הכדור, נותן אותו לגלזבסקי. לגלזבסקי למרכז, ובסופו של דבר הגנה שפתח תקווה מרחיקה. אברבנאל צריך לייצר התקפה חדשה, והוא נותן כדור מצוין לקרישטופיק. וקרישטופיק מחפש את השחקן הפנוי מהצדדים שלו, לא מוצא, אז הוא הולך לבד. עדיין קרישטופיק, לא צריך להיות שם, לא! מהלך כזה חייב להיגמר בשער. קרישטופיק עלה חצי מגרש לבד, השאיר מאחוריו שלושה שחקנים דנים, נכנס לתוך הרחבה, ראה את השער מולו, ותראו בכמה הוא מחפיא אותו. זה מן הכלל, אנדרי קרישטופיק, השחקן הסלובקי של פתח תקווה, בן 31, ריצה מצוינת לאורך מחצית המגרש. בעזרה נהדרת, גם מצד קקון, גם מצד חסן שירצו, וסחבו איתם שחקנים, מה שגרם לך שבשום שלב לא יכל יותר משחקן אחד להתפנות לקרישטופיק, ואחד על אחד עם שטח הוא הצליח לעבור. אני חושב שכששיפצו פה את המגרש, הקטינו קצת את השער הימני. אי אפשר להסביר אחרת כזאת החמצה, זה היה צריך להיות גול. תקפת הלוח התוצאות, אבל פתח תקווה רושמת הזדמנות שלישית להבקיע. חושבילי עם הנגיחה הזאת, קרישטופיק משחרר את הכדור במהירות למנור חסן. מנור חסן מחכה לאברבנאל בצד שמאל, והוא מגיע קצת באיחור, אבל לפני כן יש שם עבירה על חסן. פתח תקווה זוכה בבעיטה חושית, היא מוציאה אותה מהר מאוד, הכדור הולך לברוש את קרישטופיק, קרישטופיק לוקח את זה עד הקו, שניים באים לחסות אותו, מוציא את זה לקוזושווילי, כדור לתוך הרחבה, אין שם אף אחד, אולי בוארון יגיע מאחור. המגן שלו נותן לו, ונותן לו שוב, והנה הכדור של בוארון, ומי ימשיך את זה? אולי קוזושווילי, וקוזושווילי פנימה, זהו חסן, חסן עבר את השוער, ולוקח לו את הכדור. תגי, בחלקות האחרונות עושה רושם כאילו ויילה נותנת והפועל פתח תקווה לא רוצה לקחת. מחלת המחלות של הכדורגל הישראלי, חוסר אחדות מול השער. פטיס צהוב אם כן לגרולונד על הפגיעה, על העבירה הזאת. יצא בזול, השופט הלך עם היד משני הכיסים, לקח לו זמן עד שהוא החליט, והחליט בסוף זה היה בלי כוונה. עבירה מכוערת. בעיקר אם היה עסוק קודם עם אנשי הספסל של פתח תקווה שפרצו לתוך המגרש, לא כל כך אוהבים את זה באירופה, אבל אם תענו זו פגיעה בראש, עוד פחות אוהבים קצת קראתי לראש. אחרה בהחלט הייתה כרטיס צהוב במקום, שניים עם כרטיס צהוב בקבוצה הדנית. קודם זה היה גלבסקי, עכשיו זה גרולונד. הכדור הזה יש של פתח תקווה. ועד שפתח תקווה מתעורר, הם חושים שהפועל פתח תקווה יכולה וצריכה לעשות את זה. הנה אברבנאל, הופך את הכדור פנימה. ההגנה של הדני מרחיקה. פלצ'ר ייקח את הכדור. אותו לבדיר, אותו לא בדיר זה בוארון, בן חמו, שוב בוארון, ועכשיו גבור מרטון. עמדות לקח הוצאת החוץ שנחטפה קודם בצד השמאלי, הפועל פתח תקווה, עכשיו החזיקו שני שחקנים כדי לא לאבד את הכדור בזמן ההוצאה, עדיף להיזהר מאשר להיחפז. ווליד בדיר. פלצ'ר. מרטון, יש תנועה רבה של שחקני פתח תקווה ללא כדור בחלק הקדמי, והנה הכדור הולך עכשיו, אברבנאל לוקח אותו מאחור, ושניים לוחצים אותו ולוקחים לו את הכדור. שוב פתח תקווה עם קרישטופיק, עושה את הסיבוב יפה מאוד אבל מוסר לא טוב, ומי שקורא את המסירה הזאת זה קריסטנסן שמרחיק, אבל הלחץ של פתח תקווה נמשך עם בן חמו. קקון מקבל עכשיו את הכדור ולא מצליח לשחרר בעיטה לעבר השער, ויש להפועל פתח תקווה עוד קרן, דקות מצוינות עכשיו של הפועל פתח תקווה, דקות שצריכות לבוא לידי ביטוי בשער.
בדיוק חצי שעה, ואנחנו עם קרן להפועל פתח תקווה, והשוער יוצא ועודף לא טוב, ווליד בדיר נמצא שם, מנסה לקחת את הכדור, אבל זהו קריסטינסן, שסופק בסופו של דבר עבירה מבדיר, והכדור יהיה של פיילה. הפועל פתח תקווה מצליחה בשני אגפים, גם בימין, גם בשמאל, בזכות התמיכה של אברבנאל, בזכות התמיכה של קריסטופיק, לעשות שניים על אחד על, על המגן, ואז להגיע לעמדה שמאפשרת להם להיכנס עם הכדור לתוך הרחבה, או להרים אותו בנוחיות רבה. הרמות טובות, המצבים מגיעים, וכאן, כמו שאנחנו רגילים, זה נגמר. כן, מגיע עתיד, אומר השופט. יש כדור של בוארון בזכות פתח תקווה, והוא מצליח לשמור עליו יפה מאוד. יד בחלק אותו במתנה, אבל שוב כדור של פתח תקווה. עכשיו מרטון, בסוף פרס השבילי פנוי לגמרי בצד ימין, ומרטון מנסה להכניס את הכדור. הנה ההזדמנות עכשיו של חסן, וחסן שוב מבוסס את ההזדמנות. כל ההגנה של ביילה הלכה על קקון, והכדור מגיע לחסן שמרים את הראש, רואה שער ולא מצליח למצוא אותו. בכל פתח תקווה היו בועטים בכדור ראשון, בנגיעה הראשונה את הכדור כבר היה פה 3-0. אני לא מבין את ההתמזות הזאת ברחבה. ניר לוין כחלוץ, זה היה אחד המאפיינים שלו, הוא היה חד והיה בועט. והייתי אומר שגם קקון במצב הזה עושה הרבה יותר. בוודאי, בוודאי, חייבים לבעוט בנגיעה. עוד ניסיון התקפה של ויילה, וגם הוא נבלם די בקלות, כמו הניסיונות הקודמים. וקריסטופיק נותן עכשיו את הכדור לפוזשווילי. חסן רוצה את הכדור, גם קקון, פוזשווילי רואה את שניהם. עדיין לא החליט למי הוא מוסר, מכניס עכשיו טוב מאוד את קקון. קקון, עם הגב לשער, מתפנה, עומד, בכדור, סימא! שער, הטוב הזה הוא שער עצמי! דקה 32, והפועל פתח תקווה מסיגה את השער שלה. מוטי קקון עשה את העבודה כאשר קיבל את הכדור בגבו אל השער, ניסה להשתחרר מהמגן שלו, נתן עכשיו את הנגיעה מעל השוער, זה פוגע בעמוד, פוגע בה בלם שולס מספר 13 ונכנס פנימה. שער עצמי של שולס, אבל המבצע היפה הזה שייך לקקון, שולס זה שהכניס את הכדור בסופו של דבר. 1-0 פתח תקווה. כדור מצוין למוטי קקון, אבל זה היה ברור פה שהפועל פתח תקווה לא תבקיע. באמת כי מצוין, כי הרי להם איך עושים את זה בנגיעה אחת מול השער. כן, אריק בויה נפנה גם למהלך של קקון, אבל בעיקר למבוכה של הבלם שלו שולץ שעמד על הקו ודחק את הכדור פנימה. עכשיו אולי ישתנה קצת סגנון למשחק של הדנים. והגול בא מצד ימין בדיוק לפי בקשתו של ניר לוין. הוא איתר את נקודת התורפה, ניצל אותה, ופול פתח תקווה צריך סוף סוף לכבוד. 1-0 אם כן, אבל להזכיר לכם, שער שוויון של הדנים מעלה אותם לסיבוב הבא. והכדור יוצא החוצה, זה הכדור של הס. הפועל פתח תקווה צריכה להמשיך לשחק כמו שהיא שיחקה ולא להסתנוור מהשער. עוד גול לפני המחצית, ובמחצית השנייה נוכל ליהנות בנחת. אחת אפס להפועל פתח תקווה נגד ויילה הדנית. הכדור הולך לבוש לאברבנאל שמצליח לשמור את עצמו מעבר לגבולות הנבדל. עדיין אברבנאל מחכה לעזרה שמגיעה מחסן, אבל אברבנאל יכול עכשיו לבעוט לשער, ובועט! השוער מוציא את הכדור שהלך היטב למסגרת. השוער זו יהיה בעיטה מצוינת של אברבנאל המצוין במשחק היום. אדיר של אברבנאל. אברבנאל שלא נח לשנייה אחת, לא ראיתי אותו עומד במשחק הזה, כל הזמן רץ עם הכדור, בלי הכדור, אחרי עכשיו בעיטה. בואו נוציא את זה מן המסגרת. הנה הקרן של אברבנאל, ניצול הנגיחה של בוארון. גם פלצ'ר היה שם, אבל בסופו של דבר כדור מורחק, ואנחנו 10.5 דקות להפסקה. עוד ניסיון רק של הדנים לתקוף, ויש כאן נבדל של קקון שלא חזר בזמן. הנה שוב שולץ, הכתף או הגב, הכדור והשער.
והשמחה הגדולה על הספסל של פתח תקווה. וכל ההזדמנויות היפיפיות שהפועל פתח תקווה יצרה, הכל נכנס מכזה דרדלי. רולנד. יש כאן נשאל של מספר 9 גלדבסקי. נכנס במשחק הראשון כמצליף. גלדבסקי בשלושים הדקות האחרונות. היום הוא פותח. לא מצליח לעשות הרבה ולהטריד ממש את שי הס. היוזמה, היתרון. ליד הרגלי הפועל פתח תקווה. עכשיו גם השער. אני שמעתי שריקה, אבל כנראה שזה בא מהקהל. הנה, ההתקפה עכשיו של בוארון מצד שמאל. עבר את הכדור למרכז, אז הולך החוצה. הביטחון שלו, מספר 13 שוץ, אחרי השער עצמי. עכשיו השער יוצא קצת מאוחר, תקון מחכה לכדור הזה, אבל יש מספיק מגינים של ויילה כדי להרחיק את זה לקרב. כמו שאמרת סגי, עכשיו צריך לבוא ה-2-0 כדי שיהיה שקט במחצית השנייה, והפועל פתח תקווה יודעת את זה. שולץ לדעתי לא בלם אחורי טבעי, הוא מרגיש מאוד מאוד לונח בעמדה הזאת מאחורי שני בלמים קדמיים, ופעם אחרי פעם אחורים באים ממנו. עוד קרן של פתח תקווה, קרן רביעית במשחק. הזדמנות שם לתקון ש... וגם לקרישטופיק, הם לא מנסים את ההזדמנות הזאת. ויילה מנסה לצאת להתקפה מתפרצת, אבל יש שם בינתיים עבירה על מספר 11, פטר גולן. הוא בן חמו, הוא היה בספק לקראת המשחק הזה. הוא זה שעושה את העבירה, שלומי בן חמו. וזה המפתח להצלחה של פתח תקווה עד עכשיו במשחק. השחקנים שלה לוחצים בנקודה בה הם מאבדים את הכדור. ועכשיו את פיטר קריסטנסן עם הכדור לתוך הרחבה. יש שם שחקן דני שנופל, קם, מסתכל על השופט. השופט עושה לו עם היד תקום, אבל עדיין הלחץ. והבעיטה הנוראית הזאת של יספר מיקלסן החוצה. אסור בשום פנים בפתח תקווה לאבד את הריכוז. לא ראינו טעויות כאלה בדקות הקודמות, אין סיבה להתחיל לעשות אותן עכשיו. אין כאן עבירה, בסופו של דבר גם אין כאן שער. גדולה של פרופשווילי, וזה לא בגימור הזה של מיקלסן שהולך אל המנסה התאורה כאן. דקת את האינטנסיביות פתח תקווה אחרי הגול, חייבים להמשיך לדייק במסירות, להמשיך להיות באותה נמרצות. יש עוד כמה דקות למחצית, גול עכשיו וזה נגמר. נכון, יש תפיק, עושה לשמור את הכדור, אבל מאבד אותו אולוב ליל, שמוציא את הכדור מהר מאוד להתקפה מן הצד השני, נורדלונד, מספר 8. מי שמקבל עכשיו את הכדור זה קריסטנסן, נורדלונד, זה יכול להיות מסוכן, הכדור הולך עכשיו בתוך הרחבה וההרחקה של אבי פלצ'ר החוצה. הדנים מחפשים את השוויון, ולהזכירכם, אחת אחת מספיק להם כאן כדי לעלות לשלב הבא. על הכדור הזה ישן פתח תקווה, והשעון על הדקה ה-40, 5 דקות קצת יותר להפסקה. שער עצמי של שולץ, והתוצאה 1-0 לפתח תקווה. חוץ לדנים, המסירה מסובבת עברה את הקו. די,
בפיגור על המגרש, אבל ביציע הם שרים, כאילו שהם לקחו את הגביע העולמי. במשוואה של הבירות שהרחובה בינתיים הבירות מנצחת מנצחות בגדול. בגדול. אבל מה שחשוב זה החבר'ה על המגרש. הגביר לא מקבל את השריקה ומנער את השחקן שלו, והכוון ראה את זה. השופט בינתיים שורק למבדל בצד השני. אדיר צריך להתמתן קצת עם התגובות שלו. עצה בזול בדיר, הכוון ירים את הדגל כדי לקרוא לשופט, או שופט סימן לו ראיתי, אני מתעלם. או שלא שפט אותנו ביום רביעי בסופיה. נראה לי יותר חובב ציון זה. אדיר, חוזו שבילי, סירה מצוינת לבן חמו. חמו מושך לפינה, מחזיר לקוזושבילי. הכדורים האלה של קוזושבילי מצוינים לתוך הרחבה, ועכשיו קקון הולך עם השוער, אבל השוער מקדים אותו. רישטופיק, בנגיעה אחת, וחסן מעבד את הכדור. חורים ברגליים יש לו למנור היום, וחבל. רישטופיק, גם הוא משחק מצוין. קוזושבילי בא לעזור לו, הנה רישטופיק. מרים את הראש, נותן את זה צד שני, שם מחכה הברבנל. חסן וקקון מחכים לכדור הזה בתוך הרחבה. ברבנל מנסה לעשות את זה לבד, נתקל שם בשני שחקנים ומאבד את הכדור. יש רק שחקן אחד, וזהו גלבסקי. שניים מחסים אותו. השופט צריך להפסיק עכשיו את המשחק, יש שחקן פצוע אצל הדנים. עכשיו הוא יקבל טיפול. מספר 15 קריסטנסן, פיטר קריסטנסן, השחקן שמשחק בצד שמאל של הגנה הדנית, זה השחקן שאותו ניר לוין יתאר כחור. אני לא חושב שהוא ישמח אם הוא יצא. תמיד יש לו במקומו על הספסל, אבל בכל אופן זה השחקן הפצוע עכשיו. מספר 15 נתקל בקוזושבילי וחוטף קוב בפנים. מירי מחדש למטה. ניר לוין מנצל את ההזדמנות הזאת כדי לשחק עם השחקנים שלו, כפי שאתם רואים. הוא מבקש מהם להמשיך באותו משחק, לא לשנות שום דבר באופי. הוא נורא רוצה שהכדור יגיע לקוזו כמה שיותר, והוא גם אומר לו, קח את הכדור, אני רוצה שהכדור יצא ממך. אמיר לוין, יש שני שערים ברזומה שלו בגביע המחזיקות, ההופעה של הפועל פתח תקווה לפני 5 שנים, אחד מהם באותו משחק נגד פיינורד, שבו הפועל פתח תקווה ניצחה, אבל לא הצליחה לעבור. אחד המשחקים הטובים של קבוצות ישראליות באירופה, אני חושב בכל הזמנים, כל הזמנים, 5 שנים שאנחנו שם. עוד 2 דקות להפסקה, 1-0 לפתח תקווה. אדיר, ניסה כדור, ניסה להכניס את הכדור לקקון, מרטון, קוזושבילי, פלצ'ר, חזיר להס. רישטופיק, חמה לא משיג את הכדור הזה. גם המאמן הדני ניצל כנראה את ההפוגה הזאת כדי לתדרך קצת, כמו שהוא הוריד את פיטר גרולון קצת יותר אחורה. זה אגב קריסטנסן, בצורה, לא כל כך אוהבים את המצלמה שלנו שם. צריך לנצל את זה עכשיו, מפני שעכשיו בצד שמאל של הדני חסר שחקן. הפועל פתח תקווה תצטרך לנסות להעביר את הכדור מהר לשם, כמה שיותר מהר, כל מה שהשחקן עדיין פצוע. ראינו איך הבולגרים עשו את זה בסופיה, כי אצלנו היה פצוע מגן ימני. על היוזמה היא עכשיו של הדנים. שולץ, שולץ מחפש את כדור העומק, זה הולך לכיוון של גלבסקי. חמו לא מצליח להרחיק, ועכשיו הכדור מגיע אליו, הוא מחזיר אותו במתנה לדנים. בדיר עושה שם עבודה טובה, וזה יהיה חוץ לביילה. חבר'ה,
חבר'ה תלכו מפה. אנחנו מבקשים מהספסל הדני, איך נשמיד את הכדור, אבל תוך כדי כך גם עבירה של קלבבסקי. אין הרבה עבודה להס במשחק הזה, שכבר יש, נשמור את הכדור. הנה מהצד השני זה מנור חסן, מנור חסן למרכז, עכשיו הוא גם יכול היה לפעות לשער. זו בדיוק הנקודה שבה אין שחקן, ראית גם מנור חסן, גם קריסטופי, גם בני קוזשווילי באו לנקודה הזאת, והיה להפועל פתח תקווה שם יתרון של שחקן, מנור היה צריך לבעוט. שטופי, עוד קרן. תוספת זמן, בסוף המחצית הראשונה. מנור חסן עם הקרן. בזכות הפועל פתח תקווה. עכשיו שריקה לעבירה והכדור הזה יהיה של ויילה. שופט צ'זרי. ויילה לא עושה רושם שהוא רוצה לשרוק. של בדיר נראה לקוח מסרט של ברוס לי יותר משהו מכדורגל הביתה הזאת. זה פטר גרונלונד שהרגיש מה שלא מעט שחקנים בליגה שלנו מרגישים, את נחת רגלו של בדיר. גרונלונד הזה מנסה להבטיח שהנכס לא יוצא מזה שום דבר. עוד מבט אל פיטר קריסטנסן הפצוע. עוד מבט על הפגיעה. הייתה חצית של קוטושווילי. ובינתיים שריקה של השופט האיטלקי צ'זרי לסיום המחצית הראשונה. שער עצמי של הבלם שולץ. 1-0 להפועל פתח תקווה שמובילה, הקהל שמח, סגיא, אבל הפועל פתח תקווה יכולה להרגיש את עצמה מטופחת בשל התוצאה. הפועל פתח תקווה הייתה צריכה להיות הרבה יותר חדה מול השאר, היא שחקה מצוין במרכז השדה, היא טרקת נקודת התרופה באגף השמאלי של ויילה, היא טרקת נקודת התרופה במרכז ההגנה. השחקנים שלה שיחקו משחק מבריק מבחינה טקטית, למרות ההתקפות הבלתי פוסקות של הפועל פתח תקווה, לא ראינו אפילו מתפרצת אחת של הדנים, מה שמלמד שהסגירה גם בנקודת איבוד הכדור הייתה מצוינת. וכאן אנחנו רואים את הפעם האחת שבה הכדור סוף סוף נכנס לשער, זה כמה מסובך, כמה מורכב, היו הזדמנויות לאין ארוך יותר פשוטות מזו במהלך המשחק, אבל ככה זה, דווקא זאת נכנסת, עם שתי ידיים, הכתף, הבטן, ונראה לי גם חלק מהמעי הגס התחתון של השחקן הדני. ולא לשכוח את רוח הקודש. 1-0, אם כן, בתום המחצית הראשונה, עוד 45 דקות, ואם הדנים לא יחזרו עם איזשהו שער כאן, הרי שהפועל פתח תקווה תמשיך בדרכה לסיבוב הבא, שהוא למעשה הסיבוב, כך הוא נקרא, הסיבוב הראשון בגביע אופה אחרי שני סיבובים מוקדמים. אנחנו רוצים להזכיר לכם שמכבי תל אביב משחקת עוד מעט, עוד שעה, נגד פארק סלוניקי, במשחק חצי הגמר בטורניר תל אביב. שידור ישיר מיד אחרי שיסיים כאן המשחק, כמובן שהערכה בכל מקרה לא תהיה כאן. זהו, המשחק הראשון שנערך שם בין אריס סלוניקי לבין הקבוצה מאנקרה יוקלט וישודר במועד מאוחר יותר אחרי השידור הישיר בין מכבי תל אביב לבין פאוק. כאן בפתח תקווה, בעמדת השידור של ערוץ הספורט, סגי כהן ורמי וייץ, אנחנו נהנה מהרקדניות האלה, אתם עם מספר עוד. בכל שנה בקיץ, קצת לפני שהכדורסל בארץ נכנס לפעולה, יד אליהו מארח את טורניר תל אביב. מכבי אלי תל אביב לראשונה בהרכבה החדש כאן בארץ. פאוק סלוניקי של צביק אשר, וטורק טלקום אנקרה ביומיים שכולם כדורסל אירופאי. ב-26 וב-27 באוגוסט יביא לכם ערוץ הספורט שידורים ישירים מטורניר תל אביב. בכל ערב משחק בשבע. הקיץ הזה בערוץ הספורט. תחילת ספטמבר זה הזמן. ספרד היא המקום. הכדורגל הלטיני ביותר באירופה פותח ליגה סוערת, חמה ומשובחת. רביבו שם, חרזי שם, ברצלונה, ריאל ואטלטיקו וגם ערוץ הספורט.
הליגה הספרדית יוצאת לדרך וערוץ הספורט ילווה אותה מדי שבוע לאורך כל העונה הקרובה. שידורים ישירים וסיכומים שבועיים מן הליגה הספרדית בכל שבוע מתחילת ספטמבר, רק בערוץ הספורט. שתי הקבוצות שנתנו את ההצגות הגדולות ביותר של העשור הזה בליגה האנגלית נפגשות שוב במקום שבו הכל קרה. ערוץ הספורטי יהיה שם ישיר מצדיון אנפילד. ליברפול נגד ניוקאסל, יום ראשון 5:40, שידור ישיר ערוץ הספורט. להיות שם כשזה קורה. השנה מתחילה באמצע ספטמבר. חוזרים בגדול לכדורסל הישראלי עם הליגה הלאומית. מ-11 בספטמבר קרבות שבועיים בשידור ישיר מכל מגרש עם כל הכוכבים, ומן ה-15 בספטמבר גם הנשים נכנסות לעניינים עם ליגת פילה לנשים ועם המותחנים השבועיים שלה. הכדורסל חוזר למגרשים, שידורים ישירים בכל שבוע. ערוץ הספורט, להיות שם כשזה קורה. אנחנו כאן בפתח תקווה, וכאן כידוע לכם כרגע לא קורה שום דבר חוץ מהעניין הזה שאתם רואים מול העיניים שלכם. 1-0 במחצית לזכות הפועל פתח תקווה נגד ויילה, זה גביע וופה. מחר ביתר ירושלים בגביע האלופות, משחק גומלין בליסבון נגד ספורטינג. אחרי ה-0-0 במשחק הראשון בטדי, ביתר ירושלים נמצאת כמובן באותו מצב שוויילה נמצאת כאן הערב. היא צריכה שער, היא צריכה 1-0 או 1-1 כדי לעלות, וזה יהיה קשה. בואו ונזכר ברגעים הבולטים במשחק הראשון שהיה בטדי לפני שבועיים. ספורטינג ליסבונה משחקת כאן בחולצות הפסים, כמעט והכריע את המשחק בדקה ה-13 ממצב שהגנת ביתר לא ציפתה לו. כאמור, דקה ה-13, קרן, קורנפיין מסדר את ההגנה ונאלץ לחזור אחורנית ולהוציא את הכדור ממש על פי השער, כדור שבא ישירות מביתת הקרן, וביתר ירושלים ניצלה מספיגה מוקדמת. איציק קורנפיין מעודד הקהל, ושניות אחדות אחר כך יאלץ איציק קורנפיין לעשות את המבצע הזה פעם נוספת. הפעם קרן בצד השני, ושוב כדור מסובב, ושוב שימו לב, 8 שחקנים של ביתר בתיבת החמש, ורק איציק קורנפיין נמצא שם כדי להוציא ממש מן הקהל. שני מצבים מסוכנים בתוך חצי דקה, וקורנפיין ממש מהקו מרחיק את הכדור ומותיר את התוצאה 0-0. אנחנו עוברים לדקה ה-28, ושוב מצב מצוין לספורטינג ליסבון, כאשר ההגנה של ביתר ירושלים חולמת וברבוסה נכנס פנימה, קורנפיין חוסם את הביתה, וזהו אלון חרזי ששם רגל ומשלים את עבודת ההגנה. הוא מחלץ את ביתר ירושלים ממצב קשה נוסף. ברבוסה עם כניסה מצוינת, קורנפיין עם יציאה טובה, הכדור פוגע בו די במקרה, ועכשיו מתערב אלון חרזי ומחסל את ההתקפה הזו. עכשיו גם ביתר ירושלים מסכנת את השער. אבוקסיס, זהו המר, והכדור שלו נוחת על המשקוף. מה שספורטינג יודעת לעשות בצד השני מביתות קרן, עושה המר 3 דקות לפני ההפסקה. וביתר ירושלים חסרה מזל במקרה הזה. אמר שמשקיע הרבה מאוד במשחק, והוא אגב לא ישחק מחר בגומלין בליסבון בגלל שני צהובים עם ההזדמנות הזו. שריקת הסיום למחצית הראשונה 0-0, והקבוצות יוצאות מחדרי ההלבשה כדי להתמודד במשך 45 דקות נוספות. אמר התחיל את ההתקפה הזאת, אוחנה לידו, שוב אמר, שוב אוחנה, והביתה האחרונה של אוחנה מעל השער. שיתוף פעולה יפה בין השניים, אך לא מספיק, וקשטן נשאר עם 0-0 גם בדקה ה-68. עד כמה יהיה חסר המר במשחק בליסבון, זה נראה מחר.
אבל פה הוא מספק כדור לאלי אוחנה שלא יוצא ממנו שום דבר. עשר דקות לסיום, ביתר עכשיו במצב שהיא מנסה להשיג את שער הניצחון, אבל כאשר היא מאבדת כדור במרכז המגרש זה הופך מיד להתקפה מסוכנת בצד השני, ומי נמצא שם אם לא, שוב, איציק אורנפיין שוב עושה את העבודה שלמעשה צריכה לעשות ההגנה של ביתר, אבל אורנפיין, האיש האחרון במקום הנכון, דרטיאק לא מצליח לבצע את החסימה, אורנפיין כן. ועוד דוגמה לאווריריות הרבה ששררה בין השחקני ההגנה של ביתר בדקות האלה. את הפרצה הזאת כמעט ומנצל חאג'י, אבל אחרי שהוא מצליח לחתוך את ההגנה של ביתר ולעמוד לבד מול השער, הוא מוצא רק את הרשת החיצונית. חאג'י, השחקן שבא לספורטינג ממרוקו, עובר גם את קורנפיין, ולמזלה של ביתר הכדור הזה בחוץ, שכן אם הכדור הזה היה נכנס, המשחק מחר בליסבון היה קרוב לוודאי מקבל מעמד פורמלי בלבד. אבל המשחק בטדי הסתיים, כזכור לכם, בטייקו 0-0, וביתר ירושלים מחר בליסבון צריכה או 1-0 קטן או טייקו 1 כדי לעשות היסטוריה ולהיכנס בפעם הראשונה בתולדות קבוצה ישראלית לצ'מפיונס. כן, סגי, 1-0 קטן או 1-1, זה קל מאוד להגיד, קשה מאוד לעשות. אבל אם ספורטינג תצליח, לא תבקיע בדקות הראשונות, ביתר תצליח לשמור על השער, והספורטינג תיכנס ללחץ, כל אחד מהשחקנים שלה ינסה להציל את המולדת, אולי ביתר קבוצה טובה מאוד מבחינה התקפית. אבל ביתר, אם אנחנו עם תקציר המחצית הראשונה, כאן בפתח תקווה, עם ההזדמנות הראשונה המצוינת של קקון, שנבלמת על ידי היציאה, פחות על ידי היציאה של השוער, ויותר בגלל ההשתהות של קקון. תראו איזה מצב, לבד מול השער, כדור קצת בורח, אבל הוא עדיין מצליח להגיע אליו ולא מצליח לספק את הביתה. מעבר השני זהו מספר 8 נורלונד, שמטריד אולי פעם או פעמיים, מוטרד הס במחצית הזאת. הנה מנור חסן עם הנגיחה, הנה הפריצה המצוינת של קרישטופיק שעבר חצי מגרש, עבר שלושה שחקנים, אבל לא הצליח לעבור את השוער ולמצוא את הכדור בפנים. שוב קרישטופיק עם המהלך המצוין הזה. אנחנו מקווים לחזור לתקציר המשחק הזה כדי לראות את הדבר החשוב באמת, שזהו השער. אז בינתיים סגי, הנה זה מוכן, אנחנו נדבר אחר כך, בואו נראה את זה שוב. הנה הכדור שהולך לעברו של קקון, מקפיץ אותו ברגל אחת, מקבל אותו בחזרה מן הברך של המגן שלו, מקפיץ אותו מעל השוער, הכדור פוגע במשקוף, ואז בא שולץ ועושה בשבילנו את העבודה. שוב קקון מעלה את הכדור, הכדור ניתז ומשולץ פנימה, וזה השער היחיד עד כה במשחק. אחרי 392 דקות ללא שערים של קבוצות ישראליות במסגרת בינלאומית, אחרי 0-0 של פתח תקווה בוויילה בשבוע שעבר, אחרי 0-0 של ביתר נגד ספורטינג, אחרי 0-0 של באר שבע, אחרי 0 השערים של הנבחרת בבולגריה, ואחרי 32 דקות כאן סוף סוף יש לנו שער, נו, למרות ששולט חתום עליו. אנחנו עדיין מחכים לשער הישראלי הראשון ברצף הזה. הפועל פתח תקווה, אם היא תשחק כמו שהיא שיחקה במחצית הראשונה, תגיע לאותם מצבים. אני מניח שעכשיו השחקנים יהיו קצת יותר חדים. הייתה הרבה מאוד התרגשות במחצית הזו, ונדמה לי שבמחצית השנייה השחקנים של פתח תקווה יהיו קצת יותר חדים מול השער, אם הם יגיעו לזה. המפתח זה להמשיך לפחות ברבע השעה הראשונה, 20 דקות הראשונות, לשחק בדיוק כמו במחצית הראשונה, אז הם בהחלט יצליחו לדחוף אותם אחורה. את התמונה אתם רואים את מספר 12 הדני, זהו בריין קריסטנסן, אמרנו שיש הרבה קריסטנסנים, הוא נכנס. יש כאן עוד חילוף, עוד מעט נראה את מספר 19 יוהנסון
מאיפלן, שלא שיחק כלל במשחק הראשון, אבל עכשיו הוא נכנס כמחליף. אנחנו מחפשים לראות אם יש חילופים בהפועל פתח תקווה, ומקבלים תשובה שלילית בינתיים. הנה מספר 19, יוהנסון מאיסלנד. ואלה שני החילופים של פיילה לקראת המחצית השנייה. ריין קריסטנסן שנכנס עכשיו הוא חלוץ, כך שלא הוא זה שיחליף את המגן בצד שמאל. השחקן השני שנכנס הוא קשר שבדרך כלל משחק בצד ימין, כך שגם הוא לא יחליף את השחקן בצד שמאל. נראה איזה שינויים טקטיים יעשו הדנים. אוקיי, אנחנו רוצים לשמוע את אלי מחפוד עם מירי, בבקשה. אלי מחפוד, המחצית הראשונה, נדמה לי שהמשימה שרציתם הושלמה, יש שער אחד. הולך להיות איזשהו שינוי משמעותי במחצית השנייה? לא, שישחקו את אותה יכולת כמו במחצית הראשונה, ישחקו במחצית השנייה, עם יותר אחריות, הרבה אחריות, כי היום המטרה לעבור שלב, וכל האמצעים קשרים בשביל להגיע לשלב הבא. אני מקווה שישחקו באותה יכולת, אסור לנו לקבל גול, ואני מקווה שחבר'ה יעשו את זה. שיעשו עוד שער. גם 1-0 אני מסתפק. תודה רבה, בהצלחה. אבל בואו נביא בחשבון ששני שחקנים חדשים בהרכב של ויילי עכשיו, קריסטנסן ויונסון, ונראה מה הם יתרמו לניסיון של הדנים להגיע לשער שוויון. חוץ לויילי, אני יכולתי להבין סגים מדבריו של מחפוד שהם לא יחפשו את השער השני, ינסו לשמור יותר על השער האחד שיש להם. זאת תהיה טעות מבחינתם, המחצית הראשונה הייתה מצוינת מבחינת הפועל פתח תקווה, הם צריכים להמשיך כמו שהם שיחקו עד עכשיו, הם צריכים להבקיע את השער השני ואז אולי לסגת אחורה, עכשיו חבל הזמן. בוא נראה את קישטופיק ששוב יוצא לסללום בתוך ההגנה של הדנים ונבלם, מקבל את התמיכה מהברבנה והברבנה מקבל את המכה מאחור ויש שם שריקה. השניים שיצאו הם וייל מספר 5 ואכן פיטר קריסטנסן הפצוע 15. אמרנו ש ריין, קריסטנסן ויוהנסון בפנים, הם מחליפים. יש תופק עכשיו. קרן להפועל פתח תקווה. אבל שפתח תקווה שקט מדי. אולי מהלך מוצלח שיבוא מביטת הקרן הזו. יאיר אותו. יש תופק. בוארון בתוך הרחבה, קקון, בוארון מנסה להגיע לכדור, השוער עודף לא טוב, אבל יש לו תמיכה מההגנה שלו והכדור יוצא מן הרחבה. אולי ידענו ניסו עכשיו להתקפה מתפרצת. לא, יש להם זמן. מי שמנהל עכשיו את העניינים זה בריין קריסטנסן מספר 12. נעשה ללף על הקו אל גלולון מספר 11. קריסטנסן חוץ לדנים. סורנסון קבל את הכדור בחזרה, מנסה להפיץ אותו פנימה, זה יכול להיות מסוכן. יש שם נפילה של גרונלונד, השופט לא קונה את זה. זו עבירה של אברבנאל. שוב חוץ לדנים, ועכשיו אנחנו יכולים לספר לכם שעוד שחקן, הם עשו את כל שלושת החילופים בהפסקה, זה יספר מיקלסן מספר 7. גם הוא נכנס עכשיו עבירה של המחליף קריסטנסן והכדור יהיה של פתח תקווה. ומיקלסן נכנס לעמדה שאתה שיחק בו קודם נורלונד, עכשיו בעצם הדנים משחקים כאילו עם שלושה חלוצים, גם גולונד, גם נורלונד, וגם אני תכף אתברר בלשון עם כל הלמון ד' האלה, וגם גלבבסקי. כשהשחקן שנכנס עכשיו יספר מיקלסן מנסה לדחוף אותו מאחורה. כן, שלושה חילופים בוויילה עם פתיחת המחצית השנייה. עדיין אותם 11 שמקווים לסיים בהצלחה גם במחצית הזאת לעלות לסיבור הבא בגביע אופה.
בית"ר ירושלים מחר בגביע האלופות בליסבון, ואם היא מפסידה תהיה גם היא בגביע אופה. להזכירכם שיש לנו גם את הפועל באר שבע ביום חמישי בגביע אירופה למחזיקות בו. כרגע הדנים משחקים בעצם בלי מגן שמאלי, כרגע שבני קוזשווילי יעלה קדימה הוא יהיה לבד. תקון דוחף, השופט תופס אותו. עכשיו הדנים מרבים בתנועה ללא כדור סמוך לרחבת ה-16 של התקופה שמקשה קצת על השמירה עליהם, והנה הולך הכדור, מיקלסן לא מגיע אליו, עתיים בתוך תיבת החמש שם והחוצה. הכדור הזה יהיה של פיילה, היה שם רגע מסוכן בתוך הרחבה של פתח תקווה. פתח תקווה לא עשו את השינויים הדרושים לחילופים, ועל שפת הרחבה יש שחקן חופשי, בצד ימין של הרחבה יש שחקן חופשי, עדיין לא עשו את ההתאמות הדרושות בפתח תקווה לחילופים האלה. יש עכשיו שלושה חלוצים ושני קשרים שדוחפים מאחורה אצל הדנים, ובהפועל פתח תקווה השחקנים עוד לא הסתדרו לגמרי עם העניין הזה. זה הסיבה לברדק, זה הסיבה להתקפה הזאת. קדיר, האיש הרחיק את הכדור, הרחיק את הסכנה, ונדמה לי שזה הוא שנפצע גם. קרן, חכה של קרישטופיק, נורלונד, פתאום התחילו לשחק הדנים, הם ראשונים עכשיו לכל כדור. הנה מיקלסן עם הכדור והרחקה של בן חמו, ותוך כדי כך יש שם עבירה. הדנים מחזיקים עכשיו כל הזמן שלושה שחקנים בתוך הרחבה ומחפשים את הרמות מימין ומשמאל, מתוך כוונה לעשות מזה גול. דרך האמצע הם ויתרו על הניסיונות. כמובן שגם יהיו עכשיו הרבה יותר פאולים של הדנים, כי הם יהיו חייבים לנסות לעצור את היציאה קדימה של פתח תקווה, ותוקפים הרבה שחקנים. אם פתח תקווה תצליח לעבור את הקו הראשון הצפוף של השחקנים הקדמיים הדנים, היא תוכל לעשות מתפרצות בקלות. מרטון עם הכדור לפתח תקווה, מחפש את קרישטופיק ולא מוצא אותו כי הוא מחפשה על ידי שניים. הכדור מגיע בהתקפה הזאת מהר מאוד לגרונלונד, מקפל את התמיכה שלו אבל המסירה לא טובה, וזה עכשיו פתח תקווה עם בוארון. תקון ועבירה של מספר 3 סורקון, שפט מזמין אליו את העבריין ומוציא את הכרטיס הצהוב, את הכרטיס הצהוב להם. סורקון המצב השלישי של פיילה במשחק הזה. לסורנסון למען האמת לא הייתה שום ברירה, אם קקון עובר אותו הוא דוער עד השער. נתן עצמו מקדמה יפה קקון, וסורנסון ראה את זה והחליט שלעצור אותו זה לא היה לרעילה. עדיין אלא שהפעם השופט מסמן לברפנל, אין עבירה. דניאל ידע שהוא איבד את הכדור, הוא עשה ניסה, עכשיו מנסה להסביר לשופט באיטלקית קולחת מה הוא עשה. ויילה עם הכדור, סורנסון, שואל קריסטנסן בצד ימין, הוא רואה אותו. הדנים תופסים עכשיו כמעט עם כל שחקני השדה שיש להם, למעט שניים שמחכים על הקו כדי לבלום את הניסיון הזה של פתח תקווה.
יוהנסון. קריסטנסן שוב פנוי בצד ימין, אבל הכדור שוב לא מגיע אליו. זהו הברבנל. לאן הברבנל? בורון עשה עכשיו את הדבר הנכון. ברגע שהוא חילץ את הכדור, המשיך בתנועה לאורך הקו, הוא היה חופשי לגמרי, הוא היה מקבל את הכדור בחזרה. זה מה שצריך לקרות בשני הצדדים, גם בשמאל, גם בימין. לא קרה הפעם. קלר. שולץ. אברבנל, האיש שמאבד את הכדור. קריסטנסן. הפועל פתח תקווה רוצה להמשיך לשחק כך, אני חושב שהיא צריכה להכניס עוד חלוץ. עוד כמה אבסורדי זה נשמע, עוד חלוץ זה מפתח למשחק ההגנה עכשיו. יש שם סימון של הכוון לנבדל, ורק עכשיו השופט מכניס את המשרקית לפה ועוצר את ההתקפה הזאת. יש טופיק עכשיו, יש לו הרבה אוויר, יש לו הרבה שטח ללכת. עכשיו הוא נחסם קצת ידי שולץ, אבל הוא צריך להיעזר בקוזושווילי שנמצא מאחוריו, וקוזושווילי בא, נותן את הכדור לתוך הרחבה, ואין שם לחץ על הבלמים, והם מצליחים להרחיק את הכדור. עד בן חמו, בן חמו מחזיר את הכדור לכיוונו של מנור חסן, שנבלם, הנה קקון, והנה עכשיו בוארון, מפסיד את הכדור. עדיין הפועל פתח תקווה, בדיר. פלצ'ר. שטופיק, צריך לתת עכשיו את הכדור, והנגיחה של אברבנל מעל השער, ויש לנו קרב, נגיעה של השער. שוב, ברגע שיש שני שחקנים בצד ימין, אין שם מגן אצל הדנים. השחקן שכביכול אמור להיכנס לשם, זה המחליף האיסלנדי, הוא לא מספיק לחזור לשם, ואז יש שטופיק וקוזושווילי שם, הם שניים על אחד כל הזמן. אני אקח את ביטת הקרן. הכון לא מצליח להגיע לכדור. חסימה טובה עליו. עכשיו מרטון בשום בעיות מנסה להחזיר את הכדור להתקפה, ומנור חסן פנוי שם, אין כאן נבדל. חסן הולך עם הכדור, יש לו שחקן אחד לעבור, הוא עושה את זה, מוציא את הכדור לקקון, בועט החוצה. בסירה אחת הייתה חסרה בהתקפה הזאת, להחזיר את הכדור למרטון שעמד על קו ה-16. על הפועל פתח תקווה יוצאת מן הקיפאון שפקד אותה ב-6-7 הדקות הראשונות של המחצית השנייה. ומתחילה ליזור. חמו משיך את הכדור למרטון. סנסן, הוא לא טוב שלו. אברבנל מחזיר לקקון, קקון צריך לקבל עזרה מצד ימין, עדיין לא מוציא את המסירה, עכשיו זה מאוחר, והנה קקון נכנס פנימה ויציאה טובה של השוער. ראית עליו על קקון שהוא פשוט לא יודע מה לעשות, וזה עלה לפתח תקווה באובדן ההזדמנות הזאת. הוא היה צריך או לבעוט לשער או לשחרר את המסירה מוקדם יותר. עכשיו שנייה יותר מדי, השחקן נכנס לנבדל ואז הוא היה מוכר מדי למסור. זה חוסר החדות שעליו דיברנו. הנה בבקשה מגיע בכל מקרה לכדור הזה מאוחר, ושוב צופה עכשיו עם ההתקפה של ויילה. הנה ההזדמנות של פתח תקווה למהר למתפרצת שוב, אבל יש שם שריקה. אלף פאולים צפויים. בכל מקרה שהם יאבדו את הכדור בקו הזה, הדנים הם יעשו פאול או שם או כשהכדור נשלח קדימה כדי לעצור את המתפרצת. דל, קקון עכשיו, לבד. בא מנור חסן כדי לעזור לו, וקקון לא מוצא אותו. יש לו
הבעיה שם עם דן סורנסון מספר 3. יש לו בעיה עם הנגיעה האחרונה היום לתקון, גם במסירה, גם מול השאר. רק לזה התנועה שלו וההתנגדות שלו לכדור, פנטסטי. וליד קדיר עושה את העבודה שלו, חוסם את ההתקפה הזאת על קו האמצע, ולתת שירות להגנה שפתח תקווה לחזור ולהתאפקד. איסטינסן, הולך על הקו. חמו מגיע לכדור הזה, משאיר אותו לאברבנל. אברבנל הולך לבד, צריך להיעזר בקקון. הנה קקון מגיע אל הכדור. יש לו מצד ימין את אברבנל. קקון מנסה לעשות את זה לבד, והנה הכדור מגיע אל מרטון. מרטון צריך לבעוט, הוא יודע לבעוט מרחוק, אבל לא ככה מרטון. הרגל שלו יכולה לייצר פצצות, אבל מה שראינו ממרטון עכשיו היה ליטוף של הכדור. לא מצליח להזיז לשוער בו יהיה. אני נדמה לו שהוא רואה פינה פנויה והוא ניסה כדור אלגנטי. אבל אי אפשר שלא להמשיך להתפעל מאלי אברבנל. פשוט משחק אדיר שלו היום. דיין 1-0 להפועל פתח תקווה מול ויילה. כאשר אנחנו רבע שעה בתוך המחצית השנייה. והדנים מחפשים את שער השוויון. קריסטינסן. סורנסון. הכדור יהיה של הדנים. סורנסון לוקח את הכדור. שולץ. קריסטינסן. בוארון מרחיק. עבירה כמובן של מנור חסן שמשך בשתי ידיו את שולץ. פתח תקווה היא לא קבוצה גרמנית או איטלקית, אני לא חושב שזה נכון לה להסתגר, אני לא בטוח שהיא מסוגלת לספוג לחץ לאורך מחצית שלמה. יש עוד הרבה זמן, קצת פחות מ-30 דקות לסיום המשחק הזה. הדנים עדיין ממשיכים בלחץ שלהם. קריסטינסן שולי ויתר שם על המגע עם הכדור, ובסופו של דבר זה מתגלגל החוצה. מיקסן קוראים לדחיפה אליו, אבל לא מקבל. למיר לוין מחכות עוד 29 דקות, מורטות הצדים. אלא אם כן, אחד הכחולים שלו יעשה 2-0 בצד השני, ואז יהיה הרבה יותר שקט. אין עבירה שהייתה החלטה נכונה של השם. בכלל שיפוט מצוין. שופט שרגיל לשפוט שחקנים ברמות של אינטר, מילאן, יובנטוס. הנה הקהל שפתח תקווה מתעורר. חוזושבילי לוקח את החוץ. ויהיה כדור דני. אברבנל מאבד קצת משלוות נפשו בדקות האלה, וזה לא טוב לפתח תקווה. והנה עוד אחד שמאבד כמעט את הצפון, זה קרישטופיק. זה כרטיס צהוב לקרישטופיק. כרטיס צהוב שני שלו, אם פתח תקווה בשלב הבא, זה יהיה בלי קרישטופיק. זאת מכה קשה מאוד להפועל פתח תקווה. קרישטופיק הוא איש שנותן את הסדר ואת האיזון במשחק הקישור שלה. צריך לו שכל לא לעשות אפר לזה. סורנסון, נורלונד, בצפיות של בדיר. הוא מנסה להטריד את שולץ. פעם אחת שהוא עשה את זה, זה היה 1-0. אז זו בדיוק הבעיה, חלוץ יחיד לא יכול להשתלט על הכדורים הארוכים האלה, לכן אם פתח תקווה מתכוונת להסתגר, כדאי להכניס עוד חלוץ כדי שהיא תוכל לשחרר את הלחץ מההגנה ולהחזיק עוד שחקן דני בהגנה. לארסדר. סורנסון. עכשיו מרטון. חסן. מרטון מגיע.
מרטון הוא האיש החם של הדקות האלה, והנה הכדור הולך אליו. מרטון, אין עבירה. אלו מזלים, לא יקבל צהוב על ההתחזות, לא קיבל. דיברנו על זה בתחילת המשחק, זה אחד היתרונות של משחק עם שלושה בלמים. כשיש שני בלמים קדמיים, האחורי החופשי יכול להרשות לעצמו לצאת קדימה, כמו שמרטון יוצא פה עם הכדור. ביילה עם סורנסון, עכשיו קריסטינסן, נורלונד, או זה מסוכן, קריסטינסן מנסה לחדור אבל כיסוי מצוין של בוארון. סדיר, צריך להרחיק משם את הכדור, זה קרוב מדי לרחבה בשביל משחקים כאלה, וזה מה שבדיר עושה, ושטופיק מנסה למצוא את קקון. עכשיו אולי מנור חסן יעשה טוב יותר, למה הוא לא מוסר? יש לו שני שחקנים פנויים בצד השני, תראו כמה שמנור חסן פנוי, והנה חסן מקבל את הכדור, צריך להשתלט עליו. מה הוא עושה חסן? הנגיעה האחרונה הורגת היום את הפועל פתח תקווה, גם במסירה, גם מול השאר. הנה טעות של קוטו שבילי, שמספקת הזדמנות, אבל יש שם גם נבדל, שאני לא כל כך בטוח שהיה, אבל אם השופט הרים את הדגל, אז בסדר. אמרתי לך, כבר חבל שהשופט הזה לא שפט אותנו ביום רביעי בסופיה, נראה לי שהוא חובב ציון גדול. הנה חסן, מה הוא ניסה לעשות? אני חושב שאפילו הוא יודע. הנה עוד טעות, וזהו מיקלסן. פלצ'ר צריך להרחיק, הוא עושה את זה טוב מאוד עד קוזושווילי, גם קוזושווילי צריך להרחיק, ועכשיו גם בן חמה. מנור חסן, צריך למסור עכשיו. אך, זה לא נבדל. לא בטוח, אני חושב שלא היה. שמע, זה על הקו שלנו. לא יודע. אני יודע שאני רוצה לראות לא נבדל, אני לא בטוח שזה מה שראיתי. אז הנה נראה. נבדל? לא, בחיים לא. איפה נבדל? שום דבר. חבל, חבל. חבל לבעל החברים בתוך הניידת שסיפקו לנו את התשובה המהירה, הנכונה והמדויקת. עכשיו אתם יכולים להבין למה השופט האיטלקי לא כל כך אהב את זה שיש לנו הרבה מצלמות כאן. ביילה בהתקפה. זה תהיה קרן. חס לא הגיע בזמן הטובי. אף פעם אל תגיד מילה טובה על שופט לפני שנגמר המשחק. גם בבולגריה היה אותו דבר, נתן מחצית טובה. זה נראה לי אנטישמי מהחצי הראשון. הקרן היא של נורדלון. צריך להיזהר, צריך להרחיק את הכדור בעיקר, וזה מה שעושה בוארון. וזה חוץ לביילה. שולץ. הלך הכדור. והלכה עוד דקה, והשעון מראה 22 דקות בתוך המחצית השנייה. מספר 21 שעומד להיכנס זהו גיא שמיר והפועל פתח תקווה. קשר על פי מקצוע. הוא מנסה להטריד את ההגנה. יהיה לו קשה מאוד בלי עזרה, אבל הפועל פתח תקווה לא יכולה לעזור לו, היא מגוננת על היתרון שלה. ולשם כך היא צריכה שחקנים בעורף. אחד מהם הוא בדיר, שמחלץ את הכדור הזה ומחזיר אותו במתנה לדנים. טעות של בדיר. עכשיו אברבנאל, וזו שבילי. לא נראה לי שהשיטה היא הכדורים הארוכים האלה, כי הם ימצאו את או את שחקני ההגנה של ביילה או את קקון בנבדל. כן, הוא מיד, מיד יעבד אותם. התמיכה היא איטית, כי שלושת השחקנים שמשחקים אחורי קקון עוזרים להגנה הרבה יותר מאשר לא. לכן הכדורים האלה הם ממש כדורים שתמים שולחים לאיבוד. ביילה מחפשת את השוויון. אז השבילי בינתיים מונע את זה. טוב מאוד בלחמו, אבל הכדור עדיין של ויילה.
תקווה במגננה היסטרית. סורנסון, קריסטנסן, שחקן פנוי לגמרי, נורדלונד מנסה לעבור לבד ועושה היכרות עם ווליד בדיר. בוארון, ניר לוין מחסיר הרבה פעימות עכשיו ששחקנים שלו עושים את הדריבלים אל יד הרחבה, והם מאבדים את הכדור פעם נוספת. קריסטנסן מסען, לך אל הכדור, לא הולך, עדיין זוי ויילה. קריסטנסן, עכשיו זה יהיה נורדלונד. קובושבילי מנסה להגיע לכדור כדי לחלץ אותו, אבל הכדור עדיין של האדומים. ניקלסן ושי הס עם הכדור. קובושבילי מנסה להכניס שוב, הפעם נבדל לא היה, אבל כמו שאמרנו, הכדור של ההגנה של הדנים. קריסטנסן, שלושה מסמנים לא תמסור, והנה הוא מוסר, ישר להס. פרטניאל וקוזשווילי נאבקים זה עם זה. בסך הכל משחק ההגנה של פתח תקווה טוב בדקות האלה, מכריחים את הדנים להרים כדורים במצבים שנותנים הרבה מאוד יתרון להגנה. הדנים קצת לא סבלניים במרכז השדה, לא מניעים את הכדור אלא מנסים לדחוף אותו במהירות קדימה, וגם בדיר גם פלצ'ר מצוינים עם הראש, גם מרטון מצליחים לדחוף את הכדור די בהצלחה החוצה. שטופיק הוא השחקן שייצא בפתח תקווה ויכנס גיא שמיר. בוט התקפה יותר הגנה תקבל עכשיו פול פתח תקווה מהקישור שלה. שטופיק היה טוב מאוד, היה צריך להבקיע במבצע הפנטסטי שלו, שזה היה המבצע הכי יפה כל המשחק. גיא שמיר בן 19, אחד, עוד אחד מצעירי פתח תקווה. הדור הזה יש של ויילה. התחילה להיות איזושהי עייפות אצל הפועל פתח תקווה קצת, אולי בגלל זה בא החילוף. אתם לא תאמינו, אבל הדנים הולכים לעשות חילוף. אם אמרנו קודם שהם עשו כבר שלושה חילופים, הרי שמישהו התבלבל כאן, אבל בואו נראה איך עם ההתקפה הזאת של פתח תקווה. זהו בוארון, מפסיד את הכדור. רולון, יש שם שריקה על העבירה עליו. עוד מבט אל ההילוך החוזר הזה, מי שיצא עכשיו אצל הדנים הוא גרונלונד מספר 11, ויכנס אסמוסן. אני חושב שמה שקרה כאן זה שאחד השחקנים אולי החליף חולצה, אני פשוט לא מבין. נכנסו מספר 7, 12 ו-19 שלא שיחקו במחצית הראשונה, עכשיו נכנס גם 20, מוזר. אנשים שלנו מנסים לברר את העניין עם השופט מספר 4 והוא לא מוכן לעזור להם, אבל אנחנו ממשיכים עם המשחק, עם ההתקפה הנוספת של ויילה. קריסטנסן נותן את הכדור לשולץ. ניסו טנק עכשיו הדנים, יספר סוגר מספר 20, שחקן גדול מאוד מבחינה פיזית, גבוה גם מבדיר, גם ממרטון, הם המשיכו להרים כדורים לרחבה, עכשיו הם יחפשו אותו, הנה בבקשה. כשמוצא את הכדור בסופו של דבר הוא הס. שוב קקון בודד בהתקפה, שולץ עליו, קקון מחכה לעזרה, מקבל אותה מהברבנל. מנור חסן רוצה את המסירה, ומי שקבל את הכדור במצב לא רע הוא שלומי בן חמו. שלומי בן חמו מכניס את הכדור פנימה, זה מגיע לקקון. מנור חסן הוא מחכה, גם הברבנל נכנס עכשיו, הכדור מוקפץ לעבר ראשו של הברבנל, ובן חמו לא מגיע אליו, ההגנה של הדנים מרחיקה. אני
חוץ לוויילה. 16 דקות וחצי לסיום, 1-0 להפועל פתח תקווה. נוגח אחורנית, אין כאן עבירה עליו. בדיר צריך להרחיק את הכדור הזה. אני חוזר, בדיר צריך להרחיק את הכדור הזה. ויש לנו קרן לדנים. קצת עייפות מתחילה לזחול למשחק של הפועל פתח תקווה. בדיר כראשון אפשר להעיף את זה לחוץ, שזה פחות גרוע מקרן. שוב נכנס את המנכ״ל למגרש. סגי, מה אתה אומר על זה? אולי החליטו אתמול שיש ארבעה חילופים. אני יושב פה עם הרשימות ואני רואה שיש לי ארבעה שחקנים שלא היו במחצית הראשונה, מה אני אגיד לך? יש לי ארבעה מספרים, אני יודע, אולי באמת כמו שאתה אומר, אחד מהם החליף חולצה. מירי, מה קורה שם עם הבחור הנחמד הזה של השופט הרביעי? רגע, מירי, בואי נחכה, בואי, יש לנו קרן, תקול מרחיק את הכדור, אז עכשיו תגידי לנו מה קורה איתו. הוא לא כל כך שמח לשתף איתנו פעולה, למרות שאנחנו יכולים לתת לו אינפורמציה מאוד חשובה, כמו למשל ארבעה חילופים אצל הדנים, אבל זה כרגע לא כל כך רוצה להתעסק מזה, אולי בהפסקה הבאה נצליח לשכנע אותו. תגידי לו שעתידו בוופה תלוי בעניין הזה, אבל אני עדיין מסייג את זה שאולי אנחנו פה ממרומי המגדל לא ראינו משהו שהיינו צריכים לראות. מוזר מאוד. שלושה אנשים, בכל שלוש הרשימות יש ארבעה מחליפים. טוב, בואו נשחק כדורגל. יש כאן עוד 14 דקות וחצי בלי תוספת זמן. ככון אומר שלום גם לכדור הזה. מחזיר, כן. דנים הוציאו כדי לאשר טיפול בשחקן שלהם, ככון החזיר להם את הכדור. כל כך עסוקים ברשימות ששכחנו כבר שיש משחק. נאור לונד חמה ומרחיק. כל הכדורים של פתח תקווה עד הסוף יהיו כדורים כאלה. זה הזמן להכניס עוד שחקן שיוכל להשתלט עליהם, אחרת הלחץ רק ילך ויגבר. עוד שחקן, אתה מתכוון פתח תקווה, לא חמישי בדנמרק. למה לא? זהו סורנסון הגדול והיום. בוארון לא מפחד ממנו, גולש לו לרגליים. עכשיו חסן. בוארון בכלל טוב מאוד היום, שני מגינים של פתח תקווה טובים, גם בוארון וגם קוזושווילי, לא מאפשרים לעבור אותם ומכריחים את הדנים להרים עמדות שהן לא עמדות נוחות להתקפה. חוץ לפתח תקווה אם כן. עכשיו מנסה להגיע לכדור אסמונסן, מספר 20, זה החילוף האחרון. אסמונסן רץ עם בדיר ונלחם עם בדיר, ובדיר מתחיל להראות סימנים של עייפות פיזית. אסמונסן, אפילו מהמרחק הזה, נראה טנק לא קטן. מהמרחק הזה הוא נראה טנק גדול לגמרי. עכשיו השעון זה שמשחק כאן תפקיד, עוד 12 דקות לסיום המשחק.
בדקות האלה הפועל פתח תקווה אפילו ויתרה לעשות קולות של לצאת בהתקפה מתפרצת. הנה התוצאה הזאת בצד שמאל של המסך תישאר גם בדקה ה-90. יהיו כאן הרבה קולות של חגיגה בהתקדמות של פתח תקווה. קריסטינסן את חמו סותם את החור שאותיר אחריו בוארון. צריך להגיד לזכות הפועל פתח תקווה שהיא כבר 35 דקות סופגת לחץ ועדיין הדנים לא הגיעו אפילו למצב אחד, זה כמובן מבטיח לזה שבהתקפה הזאת נגיעו לשניים. שולץ הנה הפעיטה לשער, הכדור הזה נופל בפרדסים. אני לא מכיר ילד אחד בפתח תקווה שירוץ להביא אותו. להפך, הם עושים עכשיו מי שלוש יוצא אחד, מי ירוץ בכלל? נורלונד, זה האיש מספר 8, הוא אגב משחק בנבחרת דנמרק הצעירה, נושא הדני הבינלאומי היחידי כאן בערב בהרכב של ויילה. זהו יניב אופרי שיכנס עוד מעט, הוא יחליף את קקון. בינתיים קקון אולי יש לו עוד מה לומר במשחק הזה. ברבנאל, חבר'ה, מה זה האחד על אחד הזה? הנה הברבנאל, הנה הברבנאל, זוהי עבירה. מה השופט רוצה מהברבנאל? אומר לו תקום. יכול לסמן מהיום עד מחר שהוא קפץ עדיין, נפאר לה היה פה 1,000%. היה פה פאול. כן כן, הוא גם שרק השופט. אנחנו רוצים לראות איזה מסובבת של מרטון לחיבורים. כן, ואז יהיה פה שקט 10 דקות. עכשיו מתבצע החילוף. עכשיו מתבצע החילוף כאשר קקון יצא ואופרי ייכנס. זה הזמן? כנראה שקקון פשוט גמר את הכוחות ולכן הוא יוצא כדי לאפשר לאופרי שהוא יותר נמרץ, יש יותר כוחות לרוץ. הייתי משאיר אבל את קקון עד אחרי ההתקפה הזאת בשביל הריבאונד בחם או במשחק. איך תדע? קקון שקפה שעונה בגביע אירופה, בגביע אוופה נגד טלין, גם אופרי אגב קבש נגד טלין, וגם מרטון שהוא כנראה זה שיקח את הפעיטה עכשיו. גם פלצ'ר ניצב ליד הכדור. הנה מרטין לוקח את זה החוצה. מוטי קקון בחוץ ומירי איתו, בבקשה. מוטי, כמעט שער שלך במחצית הראשונה, קצת עזרה מהשוער. השפיץ של הנעל היום נדמה לי לא היה מספיק חד. כן, רציתי לתת מעליו, פגע לי במגן, אבל כרגע זה לא חשוב, מה שחשוב שאנחנו מובילים. אני מקווה שמאוד שנשמור על התוצאה, זה כרגע מה שחשוב, זהו. אין ספק שזה מה שחשוב, אבל מבחינתך יורד כמה הזדמנויות מצוינות שאנחנו פה משכנו בסערות. בואו נראה עכשיו את ההתקפה הזאת. אוקיי, מירי, תמשיכי. יש לנו קצת בעיה בזמן האחרון, אנחנו קצת מחמיצים יותר מדי. אבל אני מקווה שנשפר את זה. שרק תישאר את הצעה הזאת עד הסוף. והנה מנוח חסן, השוער יוצא מן השער, מנוח חסן יכול לעבור אותו. מנוח חסן עובר, יש שם עוד מגן. אופרי מחכה למסירה, ומנוח חסן עכשיו הולך לעבר השער, והרחקה כמעט מן הקו. אחדות, אחדות. זה ההבדל בין ה-1-0 לבין 3-4-0 שהיה יכול להיות כאן להפועל פתח תקווה. לא כל יום מקבלים הזדמנות כזאת מנור חסן, מה גם שאופרי היה בעמדה נפלאה לעזור לו.
במקום לסגור עניין עם 2-0, פתח תקווה עכשיו רצה בחזרה להגנה, כאשר אופרי מנסה לחטוף שם את הכדור, אבל זה לא הולך לו, וזהו קריסטנסן מספר 12. מנסה ללכת לבד, בוארון מנסה להפריע לו, עכשיו גם שלובי בן חמו מתערב, עדיין לא מצליחים להוציא לדנים את הכדור מן הרגליים, זהו פין קריסטנסן, הקפטן. הקהל של פתח תקווה מנסה לתרום את התרומה שלו עם שריקות הבוז, בדיר, מרחיק, הכדור של הברבנל, שוב הוא מסתבך עם השחקנים שם של פיילה, אבל מקבל את השריקה מן השופט. קבלת ההחלטות בחלק הקדמי של פתח תקווה עכשיו מאוד מושפעת מהעייפות, השחקנים חושבים הרבה יותר לאט, תסתכל על מנור חסן כאן, זה היה בדקה עשירית, דקה 15, יש להניח שהוא היה חושב הרבה יותר מהיר. הנגיעה האחרונה היום של הפועל פתח תקווה מתחת לכל ביקורת, פרט לזה הכל יוצא מהכלל. הכדור הזה יהיה של פתח תקווה, השעון מראה 5:30, אבל סביר להניח שהשופט האיטלקי יוסיף כאן עוד לפחות דקה או שתיים. הנה אופרי עם הכדור, מנסה להפוך אותו, מנסה להשתלט עליו, בוארון מגיע אבל לא עולה לכדור, עכשיו יש חור שמותיר בוארון בצד שמאל של ההגנה, אבל ווליד בדיר מחפה עליו, ויש גם עבירה של מספר 20, אסמוסן. עבירה הרבה יותר גדול מאשר שחקן כדורגל, טכניקה או משהו מהדברים האלה אין לו. יש לשחק דרך בדיר במקום מסביבו. אופרי יש את נחת גופו הגדול של סורנסון, ועכשיו גם את נחת רגלו. אורון לקח את הביתה, עצר לאופרי, ולא טוב בכיוון של מנור חסן. שלומי בן חמו מנסה להחזיר את הכדור להתקפה, ועוד שריקה לעבירה, הפעם עבירה על גיא שמיר, עבירה של מספר 7, מיקלסן. מנור חסן צריך להיות קצת יותר קשוח בקרבות האלה על הכדור. קצת יותר קשוח וקצת פחות אנוכי בדקות האלה. שוב עבירה, הפעם של ויסטנסן. אופרי לפתח תקווה, השעון על 3:30 בחוץ לפתח תקווה, אופרי נשמר שם, כדור אליו, שניים מנסים לחסום אותו, אופרי מנסה לעבור, אין עבירה גם אין חוץ, כדור יש לדנים. קריסטנסן בצורה לא טובה, אבל סורנסון יגיע לכדור. 2:30 לסיום, בלי תוספת זמן, הפועל פתח תקווה לוחצת עכשיו על כל המגרש במטרה להוציא את הכדור לדנים ולא לאפשר להם להגיע לרחבת ה-16 של הס. סורנסון בוחר במסירה הארוכה הזאת, הנה ההרחקה של בן חמו, הכדור מגיע למנור חסן, לא טוב. שוב חסן על הדשא, אין תגובה של השופט. שולץ, רושבילי הולך אל הכדור הזה, זה אדום, זה אדום. השופט האיטלקי לא מהסס בכלל, הוא רץ, מוציא את האדום, וקושווילי מסיים את המשחק, מותיר את הפועל פתח תקווה לשתי הדקות האחרונות, 10 אנשים. אני לא חושב שיש ויכוח על האדום הזה, וגם קושווילי יודע שהוא לא היה צריך לעשות את השטות הזו.
נורלונד הוא האיש שחטף את המכה ברגל. אוהל פתח תקווה תוציא עכשיו את מנור חסן ותכניס במקומו את יניב חרמש. הפועל פתח תקווה עובר את המשחק הזה ותגיע לסיבוב הבא, גם קוזושווילי יחסר לה. אמרנו שגם קרישטופיק שחטף היום את הכרטיס הצהוב השני. הרושם הוא שבשלוש הדקות הבאות זה 10 מול 10 שחקנים, כי הפגיעה של קוזושווילי הייתה קשה מאוד בשחקן הדני. הוא עדיין שוכב על האלונקה. כן, הוא מחוץ למגרש. עכשיו מסמנים לשופט את החילוף ומנור חסן. את דרכו החוצה ייכנס יניב חרמש, גם הוא בן 19, גם הוא גדל כאן בעיר הזאת במגרש הזה, והכל כדי להגן עכשיו על ה-1-0. הוא הולך לתוך הרחבה והנה ההזדמנות של פתח תקווה לצאת. אברבנאל, עופרי איתו, עדיין אברבנאל. אוי, הוא לא רצה להכניס את עופרי לנבדל. שוב, הנגיעה האחרונה, שנייה אחת קודם הוא היה מוסר, שני שחקנים לבד מול השוער. אנחנו אחרי הדקה ה-90. בפתח תקווה אסור לעשות שטויות עכשיו. בדיר שקיבל את סרט הקפטן הולך עם הכדור הזה. הוא ילך, תסמכו עליו עד השער אם צריך, רק לא לתת אותו לדנים. אין כאן נבדל, עופרי פורץ, אבל בוי קרא את המסירה הזאת ויצא טוב. חרמש מנסה לעשות שם משהו, השופט מציץ בשעון, עדיין לא עושה רושם שהוא שורק. הדנים יוצאים עוד לעוד התקפה, זהו לארש דר, כל השחקנים של ויילה בהתקפה. סורנסון, דר, ושוב בדיר, ויש גם עבירה עליו. ועכשיו יהיה לו זמן לנפוש את סרט הקפטן סוף סוף. הוא מחזיק אותו ביד. ויילי, ויילי, אומר ניר לוין, אבל אנחנו כולנו תקווה שזה ייגמר טוב בשבילו הערב, וכך זה נראה, אם לא יהיו שטויות. אולי אם אופרי יצליח לעשות משהו בהתקפה הזאת. יש שם שריקה, הכדור יהיה שופט פתח תקווה. השופט הזה שרק בכל נגיעה של הדנים בשחקנים של הפועל פתח תקווה. כולם הפכו לביתו חוב שלו. זה השיפוט האיטלקי, שחקני התקפה שמקבלים את הכדור אסור לגעת בהם. כמעט שתי דקות לתוספת זמן. הכדור של פתח תקווה, וזה טוב. עופרי לא מגיע. הכדור הזה יתגלגל ויתגלגל. מבטו אל השופט. גרציאנו צ'זרי. הוא ייתן למשחק עוד להימשך. כאשר לארס דר הולך עם ההתקפה הזאת. קריסטנסן יתפנה עכשיו לביתה, זה יכול להיות מסוכן. קריסטנסן בועט, אבל יש כל כך הרבה שחקנים כחולים שם והם יכולים לצאת עכשיו למתפרצת. אברבנאל נזהר, יש לו זמן. הכדור אל אופרי, מרטון רוצה את הכדור, אבל מרטון לא צריך להיות שם בשלב הזה של המשחק, הוא צריך להיות בהגנה. ובדיר עדיין עם סרט הקפטן ביד, הגודל לא מתאים לו. אופרי בנבדל. אנחנו כמעט 3 דקות בתוספת זמן. פתח תקווה רוצה את השריקה, עדיין לא מקבלת אותה. עוד התקפה של ויילה. הכדור הזה יוצא החוצה. לא יכול להיות שהפועל פתח תקווה לא תנצח את המשחק הזה. 48 דקות במחצית השנייה של לחץ של דני, שום דבר, שום הזדמנות. שום הזדמנות, שום דבר. משחק הגנה מצוין של הפועל פתח תקווה במחצית הזאת. שלא יאבדו את הראש בדקות האלה, בשניות האלה. זאת לא שריקה לסיום עדיין. 3.5 דקות תוספת זמן. והנה השריקה! הפועל פתח תקווה!
בוחרת את ויילר והיא תשחק בסיבוב הראשון בגביע הוופה. המשחק הראשון שלה יהיה ב-16 בספטמבר. את היריבה הפועל פתח תקווה תדע בהגרלה שתהיה ביום שישי בסוף השבוע הזה בז'נבה. 1-0, שער עצמי של הבלם שולץ. אבל מלבד השער העצמי הזה, ראיתם יחד איתנו, היו להפועל פתח תקווה הרבה הזדמנויות טובות לכבוש. הם לא עשו את זה, אבל זה כבר לא חשוב. הפועל פתח תקווה מנצחת כאן 1-0, ועוברת לסיבוב הבא. שתי מחציות מצוינות של הפועל פתח תקווה. מחצית ראשונה מצוינת מבחינה התקפית, שבה הגיע ל3-4 מצבים. מחצית שנייה מצוין מבחינה הגנתית, אז הם לא הגיעו אפילו למצב אחד. כל הכבוד לניר לוין. אוקיי, כל הכבוד לניר לוין, אז אנחנו רוצים ללכת אל מירי נבו, יחד עם ניר בבקשה. אז ניר, אם לא בליגה, לפחות בוופה. כן, זה בהחלט איזושהי נקודת זינוק בשבילנו, אחרי הפתיחה האומללה אפילו בליגה ובגביע טוטו. אני חושב שזה, קודם כל, השחקנים הוכיחו שאנחנו לא ראויים להיות במקום שאנחנו נמצאים בו בליגה, ואני מקווה שאנחנו נמשיך בדרך הזאת שהתחלנו בה היום. אחד הדברים שמאוד הפינו את המשחק הזה זה בעיה בנגיעה האחרונה. ראינו הזדמנויות מרהיבות שבסופו של דבר לא הגיעו אל השער. אתה בתור חלוץ גם בוודאי הרגשת בזה. מה בדיוק הבעיה? את צודקת, היו לנו בעיות בעיקר בחצי הראשון, בנגיעה האחרונה, בסיום מול השער. אנחנו נצטרך לעבוד על זה. יש משחקים שאפשר לשלם על זה ביוקר, למזלנו הפעם זה לא קרה. זה קשור בריכוז, בביטחון, בחדות. אנחנו נשפר גם את העניין הזה, ואני שמח שלמרות הבעיה הזאת ניצחנו. זהו, שיהיה בהצלחה בשלב הבא. תודה רבה. כן, החיוכים כאן בפתח תקווה. ניצחון כמובן בזכות מלאה, כמה מילים שחרה לסיום סגיר. ניצחון גדול של ניר לוין, מאמן צעיר, בלי ניסיון אירופי, שהוכיח היום שהכדורגל הישראלי מסוגל ללמוד מהכדורגל האירופי, במתקפה מסודרת, מאורגנת, שהתאמה היא רוצה, הייתה עלתה מבחינה טקטית על היריבה בכל נקודה, וזאת נגד קבוצה דנית מהכדורגל הסקנדינבי שידוע ביכולת הטקטית שלו. כל הכבוד. אוקיי, ככון על הכתפיים, אבל הברבנל מתייצב ליד מירי, בבקשה. הברבנל על הדשא, לא על הכתפיים בינתיים. פציעה או לא פציעה, היית מאוד אנרגטי היום. כן, באנו למשחק מוכנים, כל הקבוצה. ראינו מהדקה הראשונה שכל הקבוצה רצתה ונלחמה. מה שלא קרה לנו בשבועות האחרונים, והוכחנו לכל עם ישראל שאנחנו קבוצה, כמו שנה שעברה, ואני מקווה שנמשיך את הכושר המשחק הזה. בהתייחסות ספציפית אליך, אתה עלית היום עם מוטיבציה צינית לי. כן, אני בכושר טוב כבר תקופה, והוכחנו את זה היום, ואני מקווה שנמשיך הלאה. ראינו באמת דברים מסוימים שלא ראינו בליגת הורים היום, אבל בכל זאת עדיין עוד קצת חסר, נכון? כן, אי אפשר להשוות את המשחקים האלה, לסוג המשחקים האלה, למשחקים שבליגה. בסך הכל אני חושב שעכשיו הקבוצה תמשיך ותמשיך בסלע של הניצחונות, ושיהיה לנו בהצלחה. באמת שיהיה בהצלחה, אלי, תודה רבה. תודה רבה. כל הכבוד לצעירים האלה של פתח תקווה שעשו את שלהם. כבר לא יחזרו הביתה וימשיכו לעבוד בליגה שלהם. הפועל פתח תקווה בשלב הבא בגביע הוופה. אני רוצה להודות לכל אנשי הצוות שעשו כאן עבודה מצוינת באצטדיון בפתח תקווה. תודה גם לסגי כהן ולמירי נבו כאן באצטדיון השמח הזה. רמי וייץ אומר לכם תודה רבה, ערב טוב, ומשאיר אתכם עם שידור הכדורסל הישיר מיד אליהו, מכבי תל אביב נגד פאוק סלוניקי. שלום, ערב טוב.